אני מזמין את התלמידה יסרא סבח שתבוא ותעלה לדוכן הנואמים. יסרא היא מבית-הספר תיכון על שם גרנטה בכפר-כנא, להציג את הנימוקים בעד הצעת ההחלטה מדוכן הנואמים. לרשותך 3 דקות. כבוד אדוני הנשיא, כבוד יושב ראש הכנסת, אדוני ראש הממשלה, גברתי ראש האופוזיציה, כנסת נכבדה, ביום המיוחד והמרגש הזה אנחנו יכולים להתחיל לשנות את תרבות הנערים, לעצור את ההידרדרות של בני הנוער וכך לשנות את פניה של החברה הישראלית בעתיד. היום אנו יכולים וחייבים להוציא את האלכוהול מחוץ לחוק, לאסור על בני הנוער לקנות או לצרוך אלכוהול במקומות ציבוריים. אדוני היושב ראש, הענקת לי הזדמנות נדירה להשתתף בדיונים בוועדה למאבק בסמים כדי לחפש דרכים להתמודדות עם מגפת האלכוהול. מגפת האלכוהול שהתפשטה בחברה הישראלית היהודית והערבית כאחד. אפשר לדבר, אפשר לחפש דרכים להתמודדות, אבל אסור לשכוח לרגע כי האלכוהול הורס לנו את החיים. מגפת האלכוהול לא נבלמת והיום אנחנו יכולים לעצור אותה ולהציל את בני הנוער ואת החברה. גבירותיי רבותיי, מגפה זו לא רק מילה, זה מספרים מדאיגים ומפחידים. כ-55% מכלל בני הנוער בישראל צורכים אלכוהול, כ-20% מכלל הבנים וכ-10% מכלל הבנות בגיל 11 דיווחו כי שתו אלכוהול פעם בשבוע. ילדים בכיתות צורכים אלכוהול. חברי הכנסת, אלכוהול הוא לא משקה קל, אלכוהול הוא סם שדומה בהרכבו הכימי לסמים האסורים על פי חוק, סם פסיכואקטיבי שגורם לאובדן שליטה והתנהגות אימפולסיבית מסוכנת לאדם עצמו ולסביבתו. כותרות העיתונים ומהדורות חדשות מוכיחות לנו מדי יום כיצד האלכוהול מוביל לאלימות מילולית, לאלימות פיזית, לתאונות דרכים ואפילו לרצח. שמענו אין ספור פעמים על נערים שבילו במועדונים, בפאבים, שתו אלכוהול והיו מעורבים בקטטות, בדקירות סכינים ופשעים נוספים. ומה מציעים המתנגדים לחוק? הם מציעים לסמוך על שיקול דעתם של בני הנוער? הם מציעים לחפש את גורמי הבעיה ולטפל בה? גבירותיי רבותיי, אני הערב צריכה לחזור הביתה לכפר טוען שבגליל. האם אני יכולה לסמוך על נער שיכור שנוהג לי ביתו לאחר בילוי במועדון? כנסת נכבדה, החוק שאוסר על בני הנוער לקנות או לצרוך אלכוהול יגביר את הסיכוי שלי ושלנו לחזור הביתה בשלום. חקיקה ואכיפה מלאה ועקבית יבלמו את התפשטות המגפה. חקיקה נבונה תציל את בני הנוער. נעצור לרגע ונתבונן במראה של עצמנו. גבירותיי רבותיי, באיזו חברה אנו רוצים להיות? חברי הכנסת, ההצבעה שלכם בעוד רגעים ספורים תאפשר לכם לראות את עצמכם במראה של המחר. מחר נקי מסמים, מחר נקי מאלכוהול. ותודה רבה לכולם. תודה רבה ליסרא סבח מבית הספר תיכון על שם גרנטה בכפר-כנא. אני מתכבד להזמין את שאול רון מבית ספר תיכון על שם מוסנזון בהוד השרון להציג את הנימוקים. בבקשה שאול. רבותיי, חברת הכנסת זוארץ, אדוני יושב ראש הוועדה, אנחנו צריכים לתת את יומו של רון גם כן בכנסת ולדאוג לו. בבקשה.